שחומי בעזרת השם תהיה בת 3, ושאלוהים ייתן לה לחיות את החיים שלה, כאוות נפשה כמה שהיא רוצה, לא רק כמה שהיא רוצה, אלא כמה שאלוהים... אנחנו רוצים, עד 120. עד 120. עד שאנחנו חיים, עד 120. עד שאנחנו חיים עד 120, שתגדל ותפרח ותהנה מכל רגע, שתהנה איתנו הנשמה הזאת, המתוקה הזאת, שתמיד נאהב אותה ונאכל אותה ונחבק אותה וננשק אותה. רגע, לא מספיק לאכול אותה, זה הכל בשבילי, לא נשאל בשבילך. נכון, שנחבק אותה וננשק אותה והוא פופ. רומי, נקווה איתה רק... מאמי שלי, מה את נהנית עם אבא? לטובה, כן, כן, את נהנית עם אבא?